ברוכים הבאים לפודקאסט רגעי הכסף. כאן אנחנו מדברים בגובה העיניים על ניהול פיננסי, אשראי לעסקים והתמודדות יומיומית עם אתגרים מהשטח. בכל פרק נצלול לתוך החלטות עסקיות חכמות והזווית הייחודית של מי שחי את העולם הזה בכל יום. שלום לכם צופות וצופים יקרים, מאזינות ומאזינים יקרים, ברוכות וברוכים הבאים. והיום אני שמח לשוחח עם בחור שהוא גם מחייך הרבה וזה נותן אנרגיה מאוד מאוד טובה פה. הוא סמנכ"ל ומנהל סיכונים ראשי בפנינסולה, ושמו רועי ממן. שלום רועי. אהלן, נעים מאוד. נעים מאוד, ואנחנו מאוד מאוד שמחים שאתה כאן. היום אנחנו בשיחה מאוד מאוד חשובה, שלמעשה תדבר על הסיכון, המוניטין והפער בין התפיסה הקיימת למציאות, לכל מה שקשור בעולם החוץ-בנקאי. אז בואו נתחיל בזה שנכיר אותך, ספר לנו קצת מי אתה. טוב, אז כמו שהצגת אותי, אני רועי, סמנכ"ל בפנינסולה, מנהל סיכונים הראשי. הגעתי לפנינסולה אחרי קדנציה בבנק, הייתי אנליסט, ואחר כך הייתי מנהל במחלקה עסקית, ואחרי כמה שנים בבנק קצת התחלתי להרגיש שהגיע הזמן להתקדם, קצת לשנות, קצת לגוון ולהתפתח למקומות, נקרא לזה יצירתיים וקצת גמישים יותר. והגעתי לאשראי חוץ-בנקאי לחברת פנינסולה, התחלתי בעצם מנהל סיכוני אשראי, ועם השנים הגעתי לאן שאני היום. בעצם השינוי, המערכת הבנקאית היום היא מערכת קצת יותר מסורבלת, עם בירוקרטיה, ויש איזשהו רצון לבנקאים לצאת מהמערכת ולהביא את הדברים הטובים של המערכת הבנקאית החוצה, ואת הדברים הקצת פחות טובים להשאיר מאחור. על מה אני מדבר בעצם? כל מי שעובד בבנק, מנהל בבנק, מבין בין 80 ל-90% מהיום שלו הוא מתעסק בכל מיני צרכים של המערכת, בירוקרטיה, רגולציה, סרבולים, סחבת, בקרות וכו' וכו'. ו-20% באמת בעסקים, בעשיית עסקאות, בפיתוח עסקי. אצלנו, בשוק החוץ-בנקאי זה בדיוק ההפך. מתעסקים 10-20% במסביב, ו-80-90% בעשייה תכלס, וזה בעצם מה שגרם לי להתאהב בענף. אני מאוד מאוד אוהב גם את העבודה, גם את החברה, ואת התחום בכלל. ואנחנו רואים שהרבה מאוד בנקאים עוברים לתחום הזה, וזה בעצם גם מה שמפתח אותו ומקדם אותו למקומות הרבה הרבה יותר טובים ממה שהיה בעבר. אז אני רוצה להתחבר למה שאמרת כעת, שהרבה מאוד בנקאים עוברים לתחום. אתה מגיע עם ניסיון מאוד מאוד גדול במערכת הבנקאית, ועם תפקידים ניהוליים גם בשטח. אני רוצה שנדבר על הנושא הלא פשוט. הוא לא פשוט שאנשים מדברים עליו, ששומעים אותו, שהוא מעורר בהם אפילו איזשהו חשש. זה נקרא אשראי חוץ-בנקאי. אז אני רוצה לשאול אותך קודם כל, למה עסקים, או לא מעט עסקים בעצם, חוששים מאשראי חוץ-בנקאי, ואולי דווקא שם יש את ההזדמנות שהם לא רואים אותה? זה נכון. אשראי חוץ-בנקאי, הרבה שנים אחורה קיבל איזושהי קונוטציה קצת שלילית. היו הרבה מאוד חברות קטנות, בינוניות, גדולות, לא מפוקחות. התחום הזה מאוד מאוד התפתח בשנים האחרונות. כמו שאמרתי קודם, הרבה מאוד מנהלים מהמערכת הבנקאית הגיעו לתחום. היום רוב החברות בענף הם קודם כל עם איזושהי בעלות של גוף מוסדי, בית בניהול, כל השדרה הניהולית. זה יוצאי המערכת הבנקאית, אנשי פיננסים מאוד מנוסים. בעבר היו כל מיני חברות עם דרכי התנהלות קצת פחות, ויכול להיות שיש איזשהו סטיגמה שנשארה על השוק, אבל השוק הזה השתנה בלתי הכר. ההתנהלות היא מאוד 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 מקצועית, הניהול סיכונים הוא ממש מושת על העקרונות הבנקאיים, ויש יתרונות. כמו שאמרתי, לוקחים את הדברים הטובים מהמערכת הבנקאית, ואת הדברים הקצת פחות טובים אפשר להשאיר מאחורה. היום אין שום סיבה לכל חברה עסקית, גם אנשים פרטיים,
ללכת ולבדוק את האפשרויות שלהם גם במערכת החוץ-בנקאית. זו מערכת שיודעת לתת פתרונות מצוינים ולתת אלטרנטיבה אמיתית לבנקים. אז אני רוצה שבשיחה שלנו אנחנו נדבר גם על הניהול סיכונים, נקרא לזה בעיניים מפוקחות, וגם על הדילמות שיש לי בעלי עסקים, אולי אפילו גם ניתן גם סיפורים מהשטח. אני רוצה לשאול אותך, הרבה מאוד יזמים, בעלי תפקידים כאלו ואחרים בתחום, שואלים את עצמם מה היתרון שיש לי כדי לקבל את האשראי החוץ-בנקאי. זאת אומרת, איפה זה נכון עבורם? במובן החיובי כמובן. תראה, הכי טוב לדבר בדוגמאות, אבל באופן כללי, האשראי החוץ-בנקאי הוא מהיר יותר, גמיש יותר, ולא כבול בכבלי הבירוקרטיה של הבנקים. זאת אומרת, אתה יכול לעשות דברים שהם מהירים יותר, יעילים יותר, תפורים למידותיך, ואין איזו מדיניות בנקאית או איזושהי רגולציה חיצונית שמגבילה את העסקה הרלוונטית. הנושא של המהירות, הזמינות, הוא קריטי לבעל עסק, בטח ובטח אם יש לו איזו עסקה מהירה, איזושהי הזדמנות שהוא צריך לנצל, אם יש לו איזשהו מבנה של מסגרות אשראי במערכת הבנקאית שהוא קצת יותר מסובך וקצת יותר קשה לבנק להגיב מהר ולתת לו את האשראי שהוא צריך כמה שיותר מהר. אני אתן כמה דוגמאות וזה הכי פשוט. לאחרונה פנה אלינו לקוח, נתונים מדהימים, משהו שלא רואים באשראי החוץ-בנקאי בכל יום. יש לו צורך מיידי, משהו בשרשרת האספקה שלו קצת נתקע בעקבות המלחמה עם איראן. כן. יש לו צורך מיידי. זה לקוח שלא דיבר אף פעם עם אף גורם באשראי החוץ-בנקאי, והוא צריך פתרון מהיר. אני מניח שלא מעט לקוחות פנו אליכם בסיטואציה הזו. נכון, נכון. זה לא שאנחנו עכשיו מתאבדים וכל מי שמרים טלפון יום למחרת מקבל כסף. אנחנו עושים את הבדיקות שלנו ואת החיתום שלנו, ויש פה הנהלה ומערכת מאוד מאוד אחראית. הלקוח הזה הוא לקוח שיש לו היקפי אשראי משמעותיים מאוד, אני מדבר איתך במאות מיליונים ב3-4 בנקים. הבנקים האלה אוחזים בשעבוד שוטף פרי פסו. זה איזשהו מונח שבעצם הבנקים מתחלקים בביטחונות שלו. והוא צריך 10 מיליון שקל, לעומת אשראי של 300-400 מיליון שקל שיש לו בבנקים, 10 מיליון זה פינה, זה כמעט פדיחה ללכת לבנק ולבקש. וגם אם ביקשת מהבנק, עכשיו 3 בנקים צריכים לתאם ביניהם, כל אחד מהבנקים צריך ללכת לוועדת אשראי, הם צריכים להתחיל כל מיני מסמכים ביניהם, הסכמות, כל אחד רוצה כן, לא. מהון להון, עד שהוא מקבל את האשראי, יכול לקחת, אני לא אנקוב בזמן, אבל יכול לקחת הרבה יותר זמן ממה שהיה קורה באשראי החוץ-בנקאי. ובינתיים, או שהעסקה שלו, ההזדמנות שלו בורחת, או שבאמת הבעיה התזרימית שלו לא נפתרת. זאת אומרת, אני רגע קוטע אותך, זיהיתם שיש פה איזשהו סיכון, ועדיין בחרתם בשביל העסק, לתת לו... תראה, אני נותן פה דוגמה למה חברה ענקית, חברה חזקה, עם הון עצמי, עם תזרים, עם מחזורים, חברה עם מפעלים בכל העולם, למה שתפנה לאשראי חוץ-בנקאי? היא, כנראה, שאם היא תלך לבנק, ויהיה לה את הזמן ללכת עם הבנק בתהליך השלם של כמה חודשים, כנראה שיאשרו את זה. זה פשוט זמן, ולא תמיד יש זמן, אתה לא תמיד רוצה לחכות. עוד דוגמה, פנה אלינו קבלן, אחרי שהסתיימה המלחמה עם איראן, היה איזושהי תחושה שאנחנו הולכים להסכמי שלום רחבים עם העולם הערבי, הרחבה של הסכמי אברהם וכו', ושער הדולר ירד משמעותי, כי הכלכלה הישראלית היה נראה כאילו הולכת לאיזושהי פריצה. וקבלן, תשתיות מאוד גדול, רצה לעשות עסקה גדולה מאוד של ברזל. הוא רצה לנצל את השער הנמוך של הדולר, ורצה עסקה ממש ברמה שכל יום השער של הדולר קצת השתנה וכו', והוא רצה לנצל את ההזדמנות. הוא פנה אלינו, קבלן טוב, עשינו את כל התהליכים, למישהו שאנחנו מכירים, ותוך כמה ימים הוא קיבל את משהו, ואני מדבר איתך לא על עסקה של 200-300 אלף שקל, אני מדבר איתך על כמה מיליונים טובים, והוא קיבל את הכסף, לדעתי זה היה תוך 5 או 6 ימי עסקים. מרגע הבקשה עד הרגע המימון. זה משהו שכנראה, אלא אם כן משהו מאוד יסתדר לך במערכת הבנקאית, יהיה לך קשה לקבל בלוזים כאלה. אז... זו דוגמה למעשה ללמה
בטוח או בעצם יותר נכון לעסק לקבל את האשראי חוץ-בנקאי, אבל אני כן זרקתי את זה במהלך התשובה שלך, ואני כן רוצה להציג את זה כשאלה ברשותך. מקרה שכן זיהיתם בו סיכון, בסדר? ועדיין בחרתם להיכנס מתוך הבנה עמוקה שהעסק זקוק לזה. היה לנו דוגמה, זו דוגמה חיה, מה זה היה? היא קיימת, של קבלן, עוד פעם יוצא שזה גם קבלן. כי אתה יודע, אנחנו רוצים להסתכל לא רק על הדברים שהם נוחים, רוצים לתת את המקומות גם דוגמה מצוינת. הקבלן מאוד עמיד, הרבה מאוד נכסים, נתונים טובים, ניהול רשלני. התרשל, הגיע למצב שחוזרים לו צ'קים, אחד החשבונות אפילו מוגבלים, הגיע למצב שהוא כבר במחלקות המשפטיות של יותר מבנק אחד, קוראים לזה אשראים מיוחדים. ואתה מסתכל, ואתה משפשף את העיניים, ואתה לא מאמין איך מישהו, עם כל כך הרבה נכסים, ועושר אישי כל כך גבוה, ונתונים כל כך חזקים בחברה, מגיע למצב שהוא כושל באופן תזרימי, והתחיל לקבל עיקולים מרשות המיסים, וכו' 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 וכו'. והוא היה צריך איזשהו פתרון כולל. עכשיו אני לא זוכר סיטואציה שאנחנו ממש נכנסים לעסקה, ועסקה משמעותית, מישהו שחוזרים לו צ'קים, ומוגבל, ובאשראים מיוחדים, אנחנו לא רוצים לתת פתרון, אנחנו לא רוצים להיות, סליחה על הביטוי הבחזבל של הבנקים, אבל באמת היה פה סיטואציה של כשל שוק, אני אקרא לזה. מישהו שלא אמור להיות מסובך, הסתבך בגלל טעויות ניהוליות. ואנחנו בעצם ישבנו איתו, לקחנו אותו יד ביד, נתנו לו פתרון של ערבויות ושל אשראי משמעותי כנגד בטוחות נדל"ן. עסקה שאנחנו מרגישים איתה מאוד מאוד בנוח, ואנחנו פשוט חילצנו אותו מבעיה שהוא היה יכול להתמוטט ממנה גם. והוא היום עומד על הרגליים ומתקדם קדימה, ויש לו המון המון כספים שהוא צריך לקבל, ואם אנחנו לא היינו עושים את זה איתו ולא לוקחים אותו יד ביד, לקחתם ריזיקה, אבל מצד שני אתם הבנתם, זה יכול להוביל. לקחנו ריזיקה איפה שבנק לא יודע. זאת אומרת, אנחנו מבוטחים בביטחונות, אבל כנראה שהוא היה מקבל לא בכל מערכת בנקאית, לאור כל מה שקרה, וגם כנראה במערכת החוץ-בנקאית. יכול להיות שיש כאלה שאומרים, אני מעדיף לא להיכנס עכשיו, אבל אנחנו האמנו בבן אדם ובעסקה, הבטחנו את עצמנו מכל הכיוונים, והוא יצא לדרך חדשה, והכל הסתדר. זה יתרון אדיר של חברת פנינסולה. יפה מאוד. לסיום, אני רוצה לשאול אותך שאלה שהיא למעשה מאוד חשובה למאזינות, למאזינים שלנו, ליזמים, למנכ"לים. עצה מהתפקיד שלך, מהמקום שאתה נמצא בו. איזו עצה משמעותית, או הכי משמעותית אפילו, הייתי שמח לקבל, לבעל עסק שכרגע נמצא בסיטואציה, כמו הדוגמאות שאתה נתת, שמתלבט אם לפנות לגוף חוץ-בנקאי או לבנק? תראה, יש עצה אחת עיקרית, אני מחלק אותה לשני אופנים. קודם כל יצרן, כל בעל עסק, מבין שהוא לא יכול להיות תלוי במספר מצומצם של ספקים. אם אחד הספקים, נוצר איזשהו סכסוך, אם הוא מעלה לך מחיר, אם משהו בתנאי התשלום משתנים, אם הספק בעצמו נכנס לאיזושהי בעיה פיננסית, אתה רוצה שיהיה לך אופציות נוספות. אף פעם לא שמים את כל הביצים בסל אחד, תמיד שיהיה לך ערוצים נוספים למקרה ו. עכשיו, דבר שני, המערכת הבנקאית היא מערכת מעולה, היא נותנת עסקאות טובות, אבל אתה צריך להיות בשטנץ שלה. זאת אומרת, אתה צריך שיהיה מספיק זמן לבנק להגיב. אתה צריך לעמוד במדיניות וברגולציה שחלה לבנק. אם יש משהו שהוא קצת שונה, אתה צריך תגובה קצת יותר מהירה. בא לך להתקשר ב9 בערב למנהל בחברה, לנייד שלו, ושהוא יענה לך וייתן לך מענה. שזה משהו מהניסיון האישי שלי, אני היום בבוקר, לא קורה כמעט. הייתי צריך את הבנקאי, אני כבר שבוע רודף אחריו, והיה חולה, לא הגיע לעבודה, לא העביר את מה שהיה צריך לעשות. אין עם מי לדבר. פה, גם ב-11 בלילה, גם אם הוא בחול, הוא יהיה זמין, והכי גרוע יעביר את הטיפול למישהו אחר. אבל העניין של הגמישות, המהירות, ולתפור עסקה למידותיך שהבנק לא יודע לעשות, זה אופציה שחייבים שתהיה פתוחה בפני כל בעל עסק,
אפילו ברמת גם אם אין לך עסקה קונקרטית עכשיו, תבוא, תכיר, שהכירו אותך, לך תדע מתי אתה תצטרך את זה. שמע, קודם כל מדובר פה על יחס אישי, שזה ערך מוסף מאוד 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 גדול. זה דרמטי. כן. זה דרמטי, אתה יודע, אני אספר לא מובן מאליו. הראת לי תזכורת. הערה. אנחנו, אני לא יודע אם זה ריאלי סבבה סופר, אנחנו היינו בחופשה של החברה, בחול, וביום שישי בבוקר, אנחנו בסופש, לקוח התקשר, איזשהו צ'ק שהוא שכח אותו בתזרים, הוצג בבנק, אנחנו מיוון, ב8:30 בבוקר, עלינו 3 אנשים, מנכ"ל החברה ו2 סמנכ"לים, עם עוד 3 בנקאים מהבנק, כדי לראות איך אנחנו פותרים את הבעיה, ואנחנו מחול ביום שישי, עשינו שיחות ועידה, התעסקנו בזה שעה וחצי, ופתרנו את הבעיה לשביעות רצון כולם. זה משהו שאם עכשיו היה קורה לך בבנק, גם אם המנהל היה מאוד מאוד אוהב אותך, הוא לא היה יכול לפתוח את הבעיה הזאת. זה משהו שרק באשראי, חוץ בנקאי, או יותר נכון אצלנו בחברה, יכול לתת לך מענה בסיטואציה כזאת. אז אני אסכם את זה בכך שלא רק התזרים עושה את ההתפתחות של העסק, אלא היחס האישי, לגמרי. והמהירות התגובה, וזה דבר שהוא לא מובן מאליו. רועי ממן, סמנכ"ל, הוא מנהל סיכונים ראשי בפנינסולה מבית מיטב. תודה רבה לך על השיחה. תודה לך. תודה שהאזנתם לפודקאסט רגעי הכסף. נשמח שתעקבו, תשתפו ותצטרפו אלינו גם בפרקים הבאים, עם עוד תובנות, סיפורים ואנשים שמניעים את הכלכלה הישראלית קדימה. נתראה בפרק הבא. פנינסולה, בעלת רישיון למתן אשראי מורחב, היא עמידה בפירעון ההלוואה או בהחזר האשראי, עלולה לגרור חיוב בריבית פיגורים והליכי הוצאה לפועל.